אם יש להם מקום. בעיניי גם לא הגיוני זה מושלם. זה עלית לי, נכון. עכשיו, בוא נוסיף עוד דבר. בוא נוסיף עוד דבר. מה אכפת לך? תן לי להסביר עוד משהו. תקשיב רגע, אולי תלמד משהו. תקשיב שנייה. אני בטוח שאתה תדבר, אני גם. היה אחד. כמעט. לא, עשיתי את זה. אני לא שמעתי, אני לא שמעתי מה שהוא אמר, אני לא שמעתי מה שהוא אמר. עכשיו תקשיבו עוד דבר מעניין. היה מישהו התלונן, הוא אמר כזה דבר. אמר, זה שאני מסתלבט על הדתיים, זה בצדק. נכון, נכון. אבל למה הוא מסתלבט גם על כל המורים רוחניים? זה נראה חשוד, שהוא מסתלבט על המורים רוחניים. זה מישהו אמר, רק אני אשלח לך את הרפרנס. כן. ואחר כך היה אחד אחר, ואחר כך היה אחד אחר עוד יותר חכם ממנו, שאמר, נכון, נכון, אני ליד מדבר שטויות, הוא לא מבין, זה סתם. עכשיו אני אסביר לכם משהו חשוב. מי שגילה שהכל אחד, הוא גם כן סובל, בסופו של דבר. אם גילית שהכל אחד, אתה עדיין סובל. עכשיו אתה אפילו סובל עוד יותר. למה אתה סובל עוד יותר? כי קודם חשבת שיש נפרדות, עוד הצלחת לשחק את המשחק. עכשיו גילית שהכל אחד, עכשיו עוד יותר קשה לך לשחק את המשחק. זה העיקר של הצודדת שלי. כל כך קשה לך לשחק את המשחק, שאתה חושב שכולם סובלים, אתה מנסה עוד להוציא אותם החוצה. הכל שווה לרעה, לטובה, לא משנה. מאותו רגע שגילית שהכל אחד, קוראים לזה אחדות שקרית בספר. מאותו רגע, עכשיו אתה נהיית עוד יותר גרוע. כי אתה אומר, אני גם חי פה בעולם, גם יש לי שכל, אני גם קיים, גם טוב ורע, וגם אני מבין שזה לא משנה, ועכשיו מוצא עוד יותר חמור. עכשיו, בכלל אתה נקרא בין העולמות. טוב, וגם אתה בדיכאון, אתה לא בדיכאון. ואין לך כוח לפתור את הבעיה, כי אתה לא חושב שיש בעיה. אני יושב עכשיו את הבעיה. שם ככה, רואה סרט, ואני אומר, יום זה, מה, עוד הפעם אחת, יום יש לנו עבודה? מה עושים? תחיל מהעבודה. עכשיו אני רוצה להמשיך, אני רוצה לחבר את אותנו. לכן אני אומר שגם כל המורים הרוחניים לא הגיעו. מה הכוונה לא הגיעו? כל המורים, אתה אמרת כל המורים. כולם חוץ ממני. אני לא מורה רוחני, אני חוץ ממני. הוא לא מורה רוחני. לא, תפסתי אותו בדיוק. תקשיב, לא, אתה לא תפס אותי בדיוק, אתה תפס את עצמך באי הבנה שלי. בסדר. תרכז. אני לא דייקתי, או אתה לא הבנת, אולי אתה לא מבין את השפה שלי. אני בטוח שאומר את זה משלום. יפה, אז אתה אפילו אם תפוס על הדיאלטיסט. לא משלם. גם אתה בטוח, אתה לא בטוח. עכשיו, בואו נתקדם. בכל מקרה, להגיע לאחדות זה משהו אחר בכלל. להגיע לאחדות זה לא להבין שהכל אחד. בואו נצייר את העולם. זה מי שמבין. לא להבין שכל אחד. לא, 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 תעצרו, סטופ. שולחן, כיסא, שניים. חקרת, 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 גילית שזה כלום. גיליתי שזה אחד, התמלאתי באהבה, סיפורים. זה הכל שקר. למה זה שקר? אני אסביר למה זה שקר. תדמיינו את זה כמו שתי שכבות של עוגה, בסדר? שכבה אחת, נפרדות, שכבה אחת, אחדות. בנפרדות יש לנו את כל הצמצומים, טוב ורע, באחדות, אחד. טוב, אם גילית שכל הדברים האלה הם גם... זה נפרדות. גם אחד, עליהם בנפרדות, עליהם בנפרדות. כן גם. כן גם אחד. Mm-hmm. לגלות את האחדות זה משהו אחר לגמרי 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 לגמרי. כשאני אומר, מסביר שהאחדות זה אין שאלה, זה רק צמצום, זה לא באמת מה שאני מתכוון. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה המקום שבו גילית שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. זה נקרא אחדות. ביום שתבין שכלום, לא שזה גם כלום, שלא יהיה אצלך הבדל בין זה לכלום, לא יהיה אצלך הבדל בין יש טוב ורע לאין טוב ורע, לא יהיה אצלך הבדל בין יש שאלה לאין שאלה ליש תשובה. נגמר ההבדל, זה לא שאתה אומר, תראה, מצד האחדות אין שאלה. מצד הנפרדות זה זה. אתה יודע בנפרדות. אין שאלה זה לא אין שאלה. אין שאלה פירושה, אני שואל ואין שאלה. זה נקרא אחדות. רגע, רגע, עד הסוף. זה נקרא אחדות, אני אסביר עוד פעם. נסביר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מלא אנשים גילו שהכל אחד, אבל גילו שהכל אחד בעוצמות שונות.
אחד גילה שלום שאני מפטרו אותו או לא, זה אחד. אחד גילה, לא משנה, אחד. אחד גילה, שלום זה כולם אחד. כל אחד גילה משהו שזה אחד. אבל זה לא הגיע לאחדות. זה נקרא הגיע לאחדות, טעם טיפה. הגיע לאחדות זה משהו אחר. ביום שלא תבדיל בין להגיד זה שווה, לבין להגיד זה טוב, זה רע, זה נקרא שגד על האחדות. שנגמר לך המחשבה של זה גם אחד, זה בתוכו אחד, זה במהות אחד, נגמר. ולא שאתה חושב שזה רק אחד, לא שאתה אומר, נכון, עכשיו בוא עוד חכם להגיד, נכון, אני כבר לא אומר שזה במהות אחד, מבחינתי יש רק מהות. עוד פעם שקר. כן. מה זה יש רק מהות? אין הבדל בין מהות לצורה, יש רק צורה ויש רק מהות, זה אתה מבין? זה הנפרדות, כמו שאתה אומר. ונכון, וזה הנפרדות של אחדות. נכון, מה רבי נפרדות? לא דבר רבי. אמרתי שאלה? נכון, וזו נפרדות. כשאתה תגיע למצב שיש רק אחדות, אין דבר כזה נפרדות, אבל גם אין דבר כזה נפרדות, אין דבר כזה אחדות, יש רק נפרדות. אתה צריך בראש שלך, בראש, פה, להיות מסוגל לתפוס שני דברים הפוכים בבת אחת, שאתה גם מבין שזה שווה. אני שנייה לא יודע בדילי, אתה יודע, כשאני פה אני ככה, כשאני פה אני ככה. אז יש לך את הקונפליקט. כשאני בבית לבד אני ככה. כשאני הולך לעולם אני ככה. כשאני חושב גם אני ככה. למה אני מצליח לראות את הקונפליקט? אוקיי. כי אתה עוד פעם משקר. מה אמרת? רגע, מה אמרת? לא, לא, מה אמרת עכשיו? אמרת למה אני מצליח להבין את זה בראש ולא מצליח לחוות את זה? אתה שיקרת במשפט הזה. כי אתה מניח, לא, כי אתה מניח שהבנת את זה בראש. אתה קבעת עובדה. אני מבין את זה בראש, אני לא חווה את זה. אתה שאלת שאלה על סמך עובדה, אבל עובדה לא נכונה. כי אולי אתה לא מבין את זה עד הסוף, ואולי אתה כן חווה את זה חלקית. תבין, אתה אמרת משפט לא נכון, אמרת למה אני מבין ולא חווה, וזה לא נכון. וזה לא נכון. זה לא רק זה. לא, כי אם היית אומר את האמת, מה היית צריך להגיד? אני צריך להגיד, למה אני מבין באופן חלקי וחווה באופן חלקי? אבל אז לא הייתה לך שאלה, כי אמרת את התשובה. כדאי לנו, נגיד, חווה באופן חלקי. אבל אתה לא אמרת בדיוק את האמת, אמרת למה אני מבין? אני מבין. ולמה אני לא חווה? אני לא חווה. לא חווה, מבין ולא חווה. דייק. אליעד, למה אני... שאלה חשובה שקשורה. יש לך שאלה? כן. טוב מאוד. עכשיו נמשיך, תשאר לי בשאלה. שאלה זה טוב, נכון? בלי תשובה, שאלה בפני עצמו, בלי תשובה זה מושלם. חיסרון זה עצמו השלמות. עכשיו נתקדם. אני צריך לדייק. האם אני באמת מבין? מבין, לא עד הסוף. האם אני באמת לא חווה? חווה, לא עד הסוף. אם היית אומר את האמת, לא היה שאלה. ואפילו אחת התשובה. אבל אתה משנה, כל פעם אתה משנה קצת, ואני אין לך מלא שאלות. עוד פרדוקסים אפילו. שאלות פרדוקסליות, אני נראה, אני גם מבין, גם לא חווה. זה לא פרדוקס, רק תגיד את האמת, תראה שאין שאלה. מה הבנת? אמרתי שאם אני אשאל נכון, אז השאלה זה התשובה. יפה. מזל טוב. עכשיו, בוא נחזור עוד פעם. זה קשור. יש לך שאלה? אנחנו עכשיו עושים תרגולות להישאר בשאלות. היא לא מבינה שלהגיע לאחדות, כוונה להיות מרוצה מעצם זה שיש שאלה, שזה דבר היפוכו, כי מרוצה זה שאין, אין חסר, ושאלה זה שיש חסר, יש או אין? גם. נגמר צמא יש בעין הזה, זאת אומרת, רגע, אני כן רוצה, לא רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה שווה, זה לא שווה, זה לא שווה, זה כל הזמן מפריד בין יש לאין, זה אחדות או נפרדות, נפרדות, אחדות, אחדות, כמה משיגונות. אז מה לעשות עם השאלה שיש לי? אין לה פה מה לעשות. שאלת שאלה אחרת. היא לא מבינה שזה שיש שאלה זה טוב. היא רוצה להשמיד את העולם. אנחנו צריכים להיזהר ממנה. אם לא יהיה שום שאלה, לא יהיה שום רצון, לא יהיה שום דבר, לא יהיה שום דבר זה, את רוצה להשמיד את העולם. זהירות. אנחנו פה בעד העולם. בעד השאלות, ולכן לא ניתן לך תשובה. אבל מה יקרה? אם אני אצליח לגרום לה לא לרצות לקבל תשובה, במה זה שמדנו את העולם? העולם קיים רק בגלל שהיא רוצה, שיש לה שאלה ושהיא רוצה את התשובה. אם יש שאלה ולא תרצה את התשובה, גם אז אנחנו לא בעיה. זה מה זה יהיה עולם? לא תרצה את התשובה עד הסוף. היא גם צריכה שיהיה לה שאלה, היא גם צריכה לרצות את התשובה, והיא גם צריכה לא לקבל אותה. את כאילו צריכה להגיד לעצמך, יש לי שאלה ואני רוצה אותה, ואני לא רוצה את התשובה. כאילו, תשאלי שאלה ותגידי, תשקר לי בבקשה, ותשכנע אותי שזה נכון, רק אל תגיד לי את האמת. כי אם תגיד לי את האמת, לא תהיה לי שאלה. אם לא תהיה לי שאלה, לא יהיה עולם. זה נכון? ומי שרוצה להעלים את עצמו, ומי שרוצה להעלים את עצמו צריך להפסיק לעשות דאווינים. מה הדאווין הכי מרכזי של הבן אדם? שהוא בטוח בעצמו.
אני ואני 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 מבין ואני יודע ואני חושב ואני מרגיש ואני הצופה ואני המדקלם ואני אלוהים ואני זה. הוא בטוח בעצמו. ואני לא אלוהים ואני לא יודע ואני, אתה אומר, אני לא יודע שום דבר ואני זה, מה אתה יודע? אולי אתה כן יודע ואתה לא יודע שאתה יודע. טוב, רגע, את הנושא הזה, רגע, את הנושא הזה של ההתמדה, הבנו אותו. מה הסיכום? תני הסיכום על ההתמדה. על ההתמדה בשורה התחתונה בפשיטות, אם תלך עד הסוף, אתה נחשב נמצא בקונפליקט, אתה גם לא טוב לך ואתה רוצה להתמיד, וגם אתה לא מצליח להתמיד כי זה נפרדות. עכשיו, או שתחזור לנפרדות, פשוט תשכח מזה שאתה רוצה להיות מאושר, ותשקר לעצמך. או שתשחרר את עצמך בכוח, אז תהיה חופשי לצמצם את עצמך. תסביר את זה. לגבי ההתמדה, מההתחלה. את שני ההיבטים, את הכל. מההתחלה. אני אשאל מההתחלה. איך אני יכול להתמיד במשהו מסוים? איך היא יכולה להתמיד? אני לא רוצה להתמיד, שהיא תתמיד. איך היא יכולה להתמיד? יש שני היבטים. אחד מהם זה אין לה שום בחירה בכלל, היא לא בוחרת, אין איזה משמעות אם מתמידה או לא מתמידה, אין הבדל בין להתמיד ולא להתמיד, ואין לה בחירה על זה בכלל, אז אין שאלה. אוקיי. זה מצד, מאיזה צד זה? זה מהצד... איפה שאתה רוצה, מהצד השני. אוקיי. העיקר שזה בצד השני. צד השני. איפה הצד שלך? אתה רוצה שיהיה בצד שלך או בצד השני? לא משנה לי. לא משנה, אז זה בשניהם. עכשיו תעשי את העיקר. נו, בלבדתם עוד פעם, תחזרי. מההתחלה. בואי תני דוגמה, בואי נעשה דוגמה. נגיד שתגידי אני רוצה להתמיד ב... בעבודה. בעבודה. אמרי איתה. אוקיי. היא רוצה להתמיד במקום העבודה. היא רוצה להתמיד לקום לעבודה, להגיע לעבודה בזמן. לקום לעבודה בכלל. לקום לעבודה. לקום לעבודה, ספציפית. כן, מה עושים? יש פרספקטיבות שאחת מהן עומדת שזה בכלל... רגע, ומה האמת? שני הצדדים עם האמת, והצד השלישי והרביעי. בסדר. גם זה תמיד... תגיד, לא יודע, תבחר אתה. ואם אין לך מושג, אין שאלה. כל עוד אני מגדירה את זה, זה במקום כלשהו יחסי. בוא נתקדם. אוקיי, תשובה ראשונה, תרכזי. תשובה ראשונה, אין לך שום בחירה. את בכלל משהו שולט בך, ואין איזה משמעות אם תקום, היא לא תקום. יכול להיות שתקום, היא תבחיר לעבוד, לא תבחיר לעבוד, אין לך שום בחירה על זה. וגם מהפרספקטיבה הזאת, אין איזה משמעות. לא רק על זה, אין לה שום בחירה על שום דבר. אני כלום, כן. וגם מהמקום... אם את בכלל תעשי את זה או לא תעשי את זה. תעשי, לא תעשי, זה בכלל לא תלוי בה. את הבנת? והתשובה הזאת היא נכונה בפני עצמה. אוקיי, וההיפוך? יש היפוך שהוא גם כן נכון בפני עצמו, או שלא. הוא נכון כמו ההפך. מההבנה שזה אחד אם תעשי או לא.